ומכאן אנחנו עוברים לחלק הבא, לדיון ההלכתי בהיבטים של בשר מתורבת. וראשון הדוברים שלנו הוא כבוד הרב יעקב אריאל. בבקשה. הנושא שעליו אנחנו מדברים, הבשר מתורבת, יש לו מקור מעניין בהפטרה של השבת. השבת נקרא בהפטרה על הסיפור של אישה אחת מן שני הנביאים שצעקה לאישה לאמור שבעלה מת והשאיר חובות ואין לה מאין לפרוע את החובות. והנביא אומר לה, שאלי כלים, האם יש לה חסוך שמן? יש לה קצת שמן. אז שאלי כלים מכל שכנייך, והיא שאלה הרבה כלים, ויסקה את השמן לתוך הכלים, עד שסיימה את כל הכלים. וכך הוא אמר לה בסוף, ותבוא ותגד איש אלוהים, ויאמר, לכי מכרי את השמן, ושלמי את נשיך. והיא שאלה אותו, האם היא צריכה להפריש מעשרות מהשמן? כי היה לה רק אסוך אחד, עכשיו קיבלה כמות אדירה של שמן. אז הרד"ק מביא שם תוספתא שאומרת שהנביא אמר לה פטורה. כלומר, השמן שהתרבה הוא לא השמן הראשון. כך לכאורה. השמן הראשון היה שמן טבעי, השמן שהתרבה הוא שמן חדש. הוא שמן אחר, שמן שבכלל לא בא בזיתים. הוא בא מהאוויר, הוא בא מהשמיים, הוא התרבה. לכן הוא פטור ממעשרות. אבל הכלי חמדה, פרשת ויקל, מפרש שהשמן הזה עוד נשאר אותו שמן. הפטור מעשרות לא בא בגלל שהשמן בא מן האוויר או מהשמיים, אלא משום שהשמן הזה, אותו שמן ראשון, היה כבר שמן כשר, הפריש מעשרות, לכן אותו שמן שהיה כשר התרבה, ולכן למרות שהכמות הגדולה הייתה פי כמה וכמה, פי מאות ואלפים, הכמות הקודמת, הכל אותו דבר. בעצם בבשר מתורבת זה אותו תא שלוקחים אותו מבשר ומכפילים אותו, ועדי כך הוא מתרבה, הבשר הראשוני הוא אותו בשר. לפי זה יוצא שאם הבשר הזה הוא בשר שמקורו מבעל חיים טמא, הוא אסור. ואם זה אפילו בעל חיים טהור, כיוון שלוקחים מבשר חי, צריך בעל חיים חי, כי כמו שבעל חיים חי גדל, כך לוקחים תא מבעל חיים חי, וממשיכים לגדל אותו בצורה מלאכותית. אז זה איבר מן החי. אפשר לקחת את זה בזמן אחרי שחיטה, כשעדיין הבהמה מפרכסת, היא עדיין חיה ולא חיה. אז זה נכנסים שאלה אחרת, האם מותר בכלל לאכול מבשר של בעל חיים שנשחט ועדיין מפרכס. נשאיר את השאלה הזאת. רק נראה שהעיקרון זה בשר. זה בשר כמו בשר. יש מקור אחר במשנה על תבל של זרעים של תבל שנזרו באדמה. אז המשנה אומרת, התבל גידולה מתורים בדבר זרוע קלה. כשאתה זורע גרגיר של תבל, הוא צומח, ועכשיו צומח דבר חדש, הכל גדל מאותו מקום, אותו גרגיר ראשון, וזה, הוא כבר, הוא לא תבל, הוא כמו דבר אחר, כמו כל חולין, אגב, הוא כן, כיוון שהוא גדל באדמה הוא תבל, אבל זה לא אסור כולו. אם תפריש ממנו מעשרות, הוא יקשר. זאת אומרת, שהגידולים שיצאו מאותו גרגיר ראשון, התרבו, מגרגיר אחד את השיבולת, וישבוד אחד להגיע לפעמים פי, שום פרשת השבוע, פרשת תולדות נקרא, שיצחק מצא 100 שערים, גרגיר אחד הפך להיות ל100 שיבולים, והכל נחשב מאותו גרגיר ראשון, אבל הגרגיר הראשון היה תבל, וזה לא תבל, זה כמו כל גידול אחר, אז רואים שכן דבר חדש. השאלה אם אפשר לדמות את הדברים. גרגיר תבל שגדל באדמה, הוא כן משתנה, הוא לא אותו גרגיר, הוא במקומות צומח משהו אחר. פה הבשר יש אותו בשר, אותו תא, הוא רק מתחלק. וכשהוא מתחלק, אז החלוקה הזאת מרבה אותו, זה משאר באותו בשר. ולכן זה לא דומה לדבר, זה דומה יותר לבצל, שאתה שותו באדמה, הוא גדל, וזה לא נקרא שהוא קלה, להפך, אותו בצלצל קטן, מגדל, הופך להיות בצל גדול.
אז הבצל הגדול כולו הוא המשך טבעי של הבצל הקטן. זה ישאר אותו בצל. זה בצל של תבל, הוא יהיה כולו תבל. לא כמו חיטה שנרכבה במקומה צמחה שיבולת חדשה. הרי לנו אם כן שני מקורות, הסיפור עם השמן והסיפור עם הגמרא במסכת נדרים, דף נ"ז, בהבדלים של חיטה ובצל. מכל המקורות היוצא שזה נחשב אותו בשר שמנו התחיל הכל. לכן זה יהיה בשרי, כמו כל בשר אחר. ייתכן שלא יצטרכו למלוח אותו כאילו אולי דם, זה לא יודע מה קורה שם, זה כבר שאלות אחרות, אבל הוא בשר שאסור עם חלב, וצריך לחכות אחריו 6 שעות, וזו בשר כשר, ואפילו עם בשר כשר, והזכרנו שיש בעיה שזה בשר שהכל מן החי, ואז אנחנו נכנסים לשאלה של עבר מן החי, ואם זה אחרי שחיטה, ייתכן שהדבר אפשרי. כן, זאת המסקנה שלנו מהבשר מתורבת. נכון שהתהליך הוא תהליך שאנחנו לא רואים אותו בעיניים, כי הולכים תא מיקרוסקופי. אז מה בכך? גם תא מיקרוסקופי, שאתה ראית בעיניים, אתה כן יכול לראות איך הלבורנט לוקח את התא, הוא עושה את זה בדרך מיקרוסקופים, אבל את התהליך אתה יכול לראות בעיניים. אתה לא רואה את התא עצמו, אבל את התהליך אתה רואה, לקחו בשר, אחרי זמן מסוים, אותו בשר, שלקחו אותו מהבשר הקודם, אבל גוש בשר גדול, והכל המשך תהליך אחד. לכן, מסקנתי היא שהבשר הזה הוא בשר לכל דבר. תודה רבה לרב יעקב אריאל שליטה על הדברים החשובים, ותודה לרב על כל התשובות, על השו"תים, על הדברים העמוקים כל כך בעולם ההלכה שהרב מעשיר ומכוון את כולנו. תודה רבה. והדובר הבא שלנו הוא הרב אשר וייס. כבוד הרב וייס, בבקשה. הסוגיה שבה אנחנו עוסקים היום, סוגיה מרתקת עד למאוד. לא רק מבחינה הלכתית, אלא עצם הנושא שבה אנחנו עוסקים, הטכנולוגיה החדשה היא מדהימה, מרתקת. אנחנו עושים ביטוי בכמה וכמה מקומות בחז"ל, כאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. כך אנחנו מוצאים בכל מי שמקיים מצוות סוכה כהלכתה, ובעוד מקורות שונים. אבל בדורנו זה מקבל משמעות חדשה, כאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, בכל כך הרבה תחומים. בתחומי הפוריות, עם IVF ו-PGD, וגם מבחינת ייצור המזון. אז בעוד תקופה לא ארוכה, אדם יקבל על הצלחת שלו מנת בשר משובחת, הוא ישאל, מה זה? בקר, עגל, עוף? לא. זה לא מן השור, לא מן העגל, לא מן העוף ולא מן הכבשה, בשר מהמעבדה. וזה לא חלום רחוק. בהרבה תחומים, המילים האלה, כאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית, מקבל משמעות חדשה. וזה מציב אתגר עצום בפני פוסקי הלכה. אתה לא יכול לפסוק הלכה אלא אם כן אתה מבין את המטריה שבו אתה דן. ולצערנו זה מצריך הרבה הבנה וידע ואינטליגנציה. אחד היסודות המחודשים במשנתו של מרן רב שלמה זלמן אוירבך, רב שלמה זלמן לימד את הדור שאתה לא יכול לפסוק, אלא אם כן אתה מבין את המטריה שבו אתה אמור לפסוק. אבל רב שלמה זלמן כתב תשובות כל כך ממצות ובהירות בענייני חשמל, אבל הנושאים המדעיים טכנולוגיים שהוא התמודד אותם הם כמו שיחת ילדים לעומת האתגרים שהעולם החדש מציב היום בפני פוסקי ההלכה. ואחד מהם זה הסוגיה של בשר מתורבת, ואני עסקתי בהרחבה בסוגיה הזו עם ידידיי מאלף פארמס, והיום בשיעור הקצר שלנו אני רק
רוצה לחזור על עיקרי שיטתי. שאלה ראשונה, האם מדובר בבשר? הבשר הזה מתפתח מתאים, תאי גזע, בתנאי מעבדה. האם זה בשר? האם יש דין בשר על בשר שבני אדם פיתחו? לא רוצה לומר ייצרו. רק הקדוש ברוך הוא היוצר, יש מאין. אבל לקחנו תאי גזע, והם גדלו על מצע גידול, growth medium, אם מן החי או מן הצומח. והתאים האלה התרבו והתפתחו והוזנו על ידינו, האם דינו כבשר. ואני יודע שרבים מרבני הזמן, גדולי הזמן, דנו בשאלה הזו, עם מסקנות שונות לכאן ולכאן, ולדידי פשיטה לי שזה בשר. זה נראה כמו בשר? זה טעים כמו בשר? וזה שונה מתחליפי בשר. בתעשיית המזון המודרנית אנחנו יכולים לייצר תחליפים. יש חצילים בטעם כבד. זה לא בשרי, זה לא כבד. במידה מסוימת זה בטעם כבד. תחליפים שיש להם טעם בשר אינם בשר, אבל כאשר הרקמה היא בשר, במעבדה כימית יקבעו, זה בשר, זה תאי בשר, דינו כבשר. במנוחת סמך תעשו מדבייז יש בעיה בגמורה, על חיטים שיעבדו באבים עם קשרים למנחות. הסיבה לפסול את החיטה הזו למנחות, זה משום שכתוב מושבוסיכם, ולא מן השמיים. נחלקו רש"י ותוספות במה מדובר, לפי התוספות מדובר בחיטה שירדו מן השמיים בדרך נס. החיטים האלה לא גדלו בשדה, אבל חיטה זה חיטה, ולא משנה מאיפה זה בא, מן האדמה או מן השמיים. כי יוצא בדובר, סנהדרין נונטס עומד בייז, שם מדובר על אחד מגדולי התנאים שהלך לתומו, שתי עריות התנפלו עליו ונעשה לו נס. ירדו שני גושי בשר מן השמיים, כדי להשביע את העריות ויניחו אותו לנפשו. הוא לקח את מה שהשאירו את העריות, הביא את זה לבית המדרש ושאל, כשר או טמא, טהור או טמא. אמרו לו, אין דבר טמא יורד מן השמיים. הוא חזר ושאל, אם חמור ירד מן השמיים, טהור או טמא. אף אחד כנראה לא הסתפק, זה לא חמור, כי חמורים לא אמורים לרדת מן השמיים. הם אמורים לבוא לעולם על ידי פרייה ורבייה. אין חמור אלא שיוצא מן החמור. ומשתי הסוגיות האלה למדנו, חמור זה חמור ולא חשוב מאיפה הוא בא והיכן וכיצד הוא נוצר. חיטה זו חיטה, לא חשוב אם זה בא מן השמיים או מן הארץ. בשר זה בשר, לא חשוב איך זה בא לעולם. גם אם זה נוצר במעבדה. מסופר על רב חיים בריסקר, ששאל איך שמן שגדל בנס היה כשר להדלקת המנורה בנס חנוכה. הלא השמן הזה התרבה בנס. כדי ליישב קושיה הזו, מסופר בשם רב חיים, שבהכרח צריך לומר, והדברים כבר יש מקורות לפני 500 ו-600 שנה, שהנס לא היה שהשמן התרבה, אלא שהשמן לא קלה. כמו הסנה שראה מוישה רבינו, הסנה בוער באש והסנה איננו קל, כך הנרות דלקו והשמן לא קל. אני לא חושב ששאלה זו מתאימה לרב חיים, כי לדידי שאלה זו לא מתחילה. חיטה זה חיטה ולא חשוב מניין הוא בא, בשר זה בשר לא חשוב מניין הוא בא, שמן זית זה שמן זית ולא חשוב איך הוא נוצר.
רב שלמה יוסף זבין, בספרו המפורסם מועדים בהלכה, מביא שהוא שמע מאחד תלמידיו של רב חיים, שרב חיים כששאלו אותו על השאלה הזו, הוא אומר, Ich hab das kein Mensch gefragt, אני מעולם לא שאלתי שאלה הזו. כל העוסק בתורה לשמה זוכה לדברים הרבה, אמרתי פעם, גדולי עולם שלמדו תורה לשמה, זוכים לדברים הרבה, בדרך זוכן ליודם שלו בפניו, אבל אני אומר זוכן ליודם שלו בפניו, אבל אין חבין לו לאדם שלו בפניו, ולכן אין לייחס לגדולי עולם שאלות, שאינם לפי כבודם, ואני חושב שהשאלה הזו איננה במקומה. אז מלבד השאלה, בשר מטובעת, האם זה בשר, נשאלות שאלות רבות נוספות בתהליך הייצור. הזכרתי מקודם שמצא הגידול, שנדרש כדי להזין את התאים. תאים כמו כל דבר חי, צריך תזונה כדי לגדול, כדי להתפתח. אז בגוף האדם, התאים האלה מתפתחים באופן טבעי, על ידי האנרגיה של גוף האדם. אבל כאשר התאים האלה הוסרו מן החי, הם צריכים מצע גידול. אז אפשרות אחת, מצע גידול של סרום, שהוא בעצם דם שהוסרו ממנו חלקים רבים. סרום הוא צלול, אף על פי שהוא חלק של דם. אז התאים האלה שהתפתחו בסרום כמצע גידול, האם יש בהם איסור דם? גם בשאלה זו דנתי, והבאתי מקור מדברי הגמרא במסכת חולין דף פ"ז עמוד ב', בצללתא דדמא, דם שאיננו אדום, אין דינו כדם. אבל בלאו הכי אני סבור, לא מדובר בתערובת, ומטעמים שונים, אין איסור של דם. עוד שאלה שעלתה על שולחננו, אם מצא הגידול הוא מן הצומח, ולא מן החי, הוא יכול להיות מחיטה, מסויה. אז הבשר הזה, שגדל במצע גידול של חיטה, האם מותר לאכול אותו בפסח, או שמא יש חשש חמץ? קודם כל אני רוצה להעיר שאנשים רבים מחליפים בין דגנים ובין חמץ. גם מצה עשוי מחיטה, מצה עם הכשר הבד"ץ. חיטה איננו בהכרח חמץ, רק חיטה שהחמיצה הוא חמץ. ולכן העובדה שהתאים מתפתחים במצע הגידול מן החיטה לא אומר שזה חמץ. אינני בקיא איך מפתחים את מצע הגידול. אבל גם אם נניח שמדובר בחמץ, אני לא חושב שתאי הבשר, גם הם דינם כחמץ. אין בהם טעם חמץ, לא מדובר בתערובת. והטעם של החיטה לא נכנס לתאי הבשר, מדובר רק במצע גידול, שמזין את התאים באנרגיה כדי שיוכלו להתפתח. גם אילו היה מדובר בתערובת, אבל חמץ לפני פסח, בטל בשישים בינינו עושה במשהו, ולכן מכל הטעמים הללו, אני חושב שגם אם מדובר בחומר מן הצומח, אין חשש חמץ בפסח. אם מדובר במצע גידול מן החי, כגון סרום, אין איסור דם. וביסודו של דבר, הנקודה המרכזית שרבים דנו בו, אם הבשר הזה אסור בחלב, ודאי שהוא אסור בחלב. ועוד פסקתי שיש להשתמש בתאים, רצוי להשתמש בתאים שהופקו בבהמה תורה שנשחטה כדין. אז הסוגיה מרתקת,
כמו הרבה סוגיות הלכתיות, ורבים עסקו בשאלה זו, ואמרתי בקצרה את היסודות שנראים לעניות דעתי. אז כפי שאמרתי בפתח דבריי, זה אתגר גדול, זה שמחה גדולה, לעסוק בשאלות שלא רבים יכולים להכריע בהם, ואני מאחל לכולם שיעורים מרתקים, תזכו ליהנות ולהשתעשע בדברי תורה, ונזכה תמיד להגדיל תורה ולהאדירה ולקדש שם שמיים. כל טוב לכם. תודה רבה לרב אשר וייס שליטה. זה המקום להודות לרב על כל התורה המדהימה שהרב מפיץ בארץ, בעולם, גם בכלל בענייני תורה, בלמדנות, עכשיו בענייני הקורונה, בהנהגה כל כך עמוקה וחשובה ורצינית. אז בעזרת השם שהרב ימשיך להוביל, להנהיג, להגדיל תורה ולהאדירה מתוך בריאות ושמחה, ולעזור לכולנו, לכוון את כולנו בעולמה של תורה. תודה רבה. והדובר הבא שלנו הוא הרב צבי רייזמן. הרב רייזמן כתב את המאמר הראשון בקובץ תחומין שעוסק בשאלת הבשר המתורבת. ערב טוב הרב רייזמן. ערב טוב ומבורך, עבורי זה בוקר טוב, שעות הבוקר המוקדמות, כאן בלוס אנג'לס, ערב טוב לכם. טוב, רחוק אבל גם קרוב. כשאנחנו מדברים על סוגיה של בשר מתורבת, בואו נשאל אולי, אני רוצה לשאול אותך בהתחלה, מה הם בכלל השאלות ההלכתיות שעולות? האם זה עבר מן החי? האם יש שאלה בכלל האם התאים שמהם מתרבטים את הבשר הם כשרים או לא כשרים? האם התוצר הסופי של הסטייק שיוצא, האם הוא בשרי או פרווה? קודם כל, אולי תמפה לנו את השאלות ההלכתיות הבסיסיות שנמצאות מסביב לסוגיית הבשר המשובט. השאלה ההלכתית הפשוטה, זה בשר או לא בשר? אם אנחנו משתמשים בתא מסוים, בהמה, אפילו בהמה טמאה, בהמה לא כשרה, לשיטתי, ככה אני כתבתי במאמר, הבשר הוא לא נחשב כבשר. במילא, אם הוא לא נחשב כבשר, הוא לא נחשב כעבר, הוא לא נחשב כבשר, ולכן אפשר להשתמש בבשר טמא, אפשר להשתמש בבשר כשר, להפך, יותר טוב להשתמש בבשר טמא, אפשר לאכול אותו עם חלב, אפילו לוודא, אולי אפשר, אני לא בטוח בנושא הזה, עדיין לא בדקתי, בנושא של פסח, אם אפשר להשתמש בו בפסח עם דגנים מסוימים. לפחות מדרבנן יהיה איסור, אבל לא מדאורייתא, יכול להיות. אז כך שיש מעלה לבשר הזה מחוץ לתזונה הטבעית שלו מבחינת הצומח, שנוספים עליו החומרים אחרי שמשתמשים בתא מסוים. אז אולי תמקד לנו, הרי בסופו של דבר אנשים ישאלו את עצמם, הרי זה מתחיל מבשר. יש תאים של בשר שאותם אתה מרבה. מהו הרגע שבו מבחינת ההלכה, או בעצם מהי הסיבה שבגינה אתה יכול לבוא ולהגדיר שהתא המקורי הזה הוא לא בשר? תא הוא דבר שאדם לא רואה. ההלכה היא מאוד מעניינת. רב שלמה זלמן, למעשה זה מובא בערוך השולחן כבר קודם, רב שלמה זלמן שאל שאלה. בכנרת, שאנחנו זורקים לחם בלחמים ערב פסח, ושותים את מי הכנרת בפסח. איך אנחנו יכולים לשתות מי הכנרת בפסח, שיש שם חתיכות לחם, לא רק לחם, ממש חמץ גם כן. ואיך אנחנו מסוגלים לאכול? אומר רב שלמה זלמן, במאמר שהוא כתב, ואני מוכן לקרוא את זה עבורכם, שלמה זלמן אומר, אפשר כל דבר שלא רואים במישוש, בחוש, אין בו שום ממשות להרגשה בחושי האדם, וסברה עוד לא ניתנו איסורי התורה, אלא על פי חושי האדם ולא בחי גבנה. כלומר, דבר שאתה לא רואה, הוא לא אסור. אנחנו, יש לנו תולעים בחזית העין, אנחנו לא רואים, בחזית הפה, באים תולעים, אנחנו לא רואים אותם. אנחנו אפילו אוכלים את התולעים לפעמים שלא רואים, אין איסור על כך.
כי דבר שחוש האדם לא רואה, זה רק דרך מיקרוסקופ, זה לא נקרא לראות. והדבר כזה הוא לא אסור. ולכן, התא שמוציאים משור או מבהמה טמאה, ואפילו מחזיר, דבר לכאורה נורא לאכול, התא הזה הוא לא בשר, הוא לא עצם, הוא לא רך, איבר מן החי בחזיר לא קיים, כי איבר מן החי הוא רק בבהמה כשרה ולא בבהמה טמאה, אז במילא הוא לא נחשב כבשר. אם הוא לא נחשב כבשר, אין לנו בעיה לגמרי לאכול אותה עם חלב. אז בעצם מבחינתך השאלה מסתיימת בנקודת ההתחלה של התהליך. אתה אומר, התהליך הזה מתחיל מתאים, התאים הם בגודל מיקרוסקופי, הם אינם ניתנים לצפייה לעין לא מזוינת, ולכן מבחינתנו השאלה לא מתחילה. אין כאן למעשה ממשות של בשר, ולכן הדבר הזה הוא פרווה וכשר לחלוטין. אין הכי נמי, יש שאלות אחרות, מותר לבטל איסור לכתחילה, זה לא איסור, זה ספק איסור. אין כאן דבר מעמיד, הדבר מעמיד אפילו באלף לא בתים, אין כאן בעיה. למעשה, אני יכול להעביר את זה לתחום קצת שונה, שאני גם משתדל להתמחות בו, לתחום ההפריה. היום בהפריה חוץ גופית, משתמשים בביצית של אישה. הביצית הזו, אפילו שמופרט, ועדיין לא נכנסת לגוף האדם, בשבת מותר, אם למשל מכניסים אותה לפריג'ידר, והיא בפריג'ידר, והפריג'ידר, החשמל נפסק, אסור לו לתקן אותה בשבת. מותר להשמיד אותה, היא עדיין לא קיימת מבחינת מציאות. המציאות הזו היא כל כך לא ניתנת לעין, העין לא רואה אותה, היא לא נחשבת אפילו כבלד, לא נחשבת כבשר. אם היא לא נחשבת כבשר לאישה, כביצית, לגוף האדם, בוודאי גם תא של בהמה לא נחשבת כבשר. ולכן, לדעתי, אפשר להשתמש בזה. אני לא בטוח שכל המפעלים משתמשים בצורה כזו, אבל אם משתמשים בתא של בהמה טמאה, לדעתי אין כאן כל בעיה. הרב רייזמן, תודה רבה. תודה רבה על הדברים וערב טוב. ערב טוב, תודה רבה לכם. תודה רבה לרב צבי רייזמן מלוס אנג'לס. הרב רייזמן קודם כל זכה בתחום שלנו להיות ראש וראשון. הוא הראשון שהעלה לחלל העולם את השאלה של בשר מתורבת, דן, והביא את כולם לדון אחריו. והרב רייזמן, אני רוצה להגיד, דגם, לראות אותך, לראות אדם שהוא איש עסקים, אבל כולו מלא בתורה, כתב, לא יודע כמה, 20 ספרים, אולי יותר, רציניים, עמוקים, למדניים, פשוט מדהים, ואנחנו מאוד מאוד שמחים גם על הדברים שאמרת עכשיו, גם על השותפות בכלל שלך בכל עולם התורה, ובעזרת השם, שנמשיך בשותפות גדולה, להגדיל תורה ולהאדירה, ושתזכה להמשיך ללמוד תורה, ללמד תורה, מתוך בריאות טובה, מתוך נחת ושמחה. הרב רימון, שמענו כאן דעות כל כך מקוטבות ומנוגדות, אולי תעשה לנו קצת סדר? טוב, אז בואו נעשה סדר בקצרה. דבר ראשון, התא עצמו. האם יש בו איסור? מה המקור שלו? האם הוא מגיע ממקור של איסור? הוא יכול להגיע משטיפת עוברים, יכול להגיע מעצמות, מאור. אז קודם כל, איך אני מתייחס לתא עצמו? אפשר להבין שאם הוא מגיע ממקור של חיית טמאה וכולי, הוא יהיה אסור, אבל אפשר להבין שהוא כל כך קטן. אי אפשר לראות אותו בכלל, בטח שאין לו טעם, אולי הוא בכלל לא איסור. זו הנקודה הראשונה. נקודה שנייה, גם אם נניח שמדובר על איסור, הוא מגיע ממקור של איסור, עבר מן החי, דברים אחרים, השאלה היא, אולי הוא בטל. יש כאן תא אחד קטן, ויש מיליונים תאים אחרים שיצאו אחר כך. אז אפשר להגיד שהתא הזה בטל בכל התאים האחרים. אבל אפשר להגיד שזה לא כמו איסור שהתערב בהיתר, שאז הוא בטל בכמות מסוימת. מדובר על אותו דבר שהתרבה והתרבה והתרבה והתרבה, ואם התא הקטן הוא אסור, אז
כל מה שיוצא, יצא ממנו, והכל אסור, אין כאן בכלל ביטול. זה תא קטן שממנו יצאו כל התאים האחרים, אז כולם אסורים. זו הנקודה השנייה. נקודה שלישית, מה מצע הגידול של התאים? האם המצע הוא כשר? השאלה הזאת דנו בה בשנים האחרונות ביחס לסירום שהוא עשוי מדם. כשר, לא כשר. הנקודה הזאת נפתרה בתקופה האחרונה, כי עכשיו במקום לשים מצע גידול מן החי והסירום מהאדם, מצע הגידול צמחי. אז יהיו שאלות לגבי פסח, חמץ, אבל לא כל כך לגבי כשרות בשאלה הזאת. הנקודה הבאה, תהליך או תוצאה. כל מה שדיברנו עד עכשיו דיבר על התהליך, לבדוק את התהליך, איך זה הגיע, ממה זה נוצר. בוא נאמר שכל התהליך הזה באמת לא בעייתי. אבל התוצאה, יש לנו חתיכת בשר שהיא אחד על אחד כמו חזיר. כמו חיה טמאה או כמו דבר בשרי. אם התוצאה היא בדיוק אותו דבר, האם אני אומר שאם כך יש לי דבר שהוא טמא, הוא בשרי? האם אני מסתכל על התהליך ואני אומר זה עבר כל כך הרבה שינויים, כל כך הרבה תהליכים, זה כבר לא קשור למקור בכלל, ולכן זה צריך להיות כשר או טהור? או שאני אומר לא, התוצאה נראית אחד על אחד בדיוק כמו חזיר, כמו בשר אחר, לכן הדין שלו יהיה כמו חזיר או כמו בשר אחר. זו הנקודה הרביעית שיש לדון בה. הנקודה החמישית היא מראית עין. בוא נאמר שכל התשובות לכל השאלות הקודמות הן שזה בסדר. האם יש כאן בעיה? יש כאן בשר שעכשיו אתה פתאום אוכל אותו עם חלב, בשר לא כשר שאתה אוכל, שמגיע ממקום לא כשר, אפילו אם עכשיו זה כשר. האם יש כאן בעיה של מראית עין? האם יש איזו בעיה של תקלות מסוימות? שזו שאלה נוספת שגם בה יש מקום לדון. והשאלה האחרונה היא, נקרא לה השאלה ההנהגתית, התורנית, האם הדבר נכון? בוא נאמר שאין בעיה מכל הדברים האחרים, האם נכון שיהודי יאכל בשר חזיר, שטועם כמו חזיר, נראה כמו חזיר? האם נכון שיהודי יאכל צ'יזבורגר, פתאום ייקח סטייק עם גבינה צהובה וישים ביחד? מה ההשלכות של הדברים האלה על הנפש, על הנשמה, על עם ישראל, על כל המערכת של הלכות כשרות? זו שאלה הנהגתית שגם בה יש מקום לדון, שאלה כמובן שצריכה להיות בפרספקטיבה של גדולי פוסקים, של גדולי דור. השתדלתי להביא את הנקודות המרכזיות כדי לעשות סדר. כמובן שכל אחת מהנקודות האלה צריך לדון בה ולהרחיב. יש לנו המון דברים לדון, חלק שמעתם מגדולי הפוסקים ששמעתם עכשיו, ויש עוד הרבה דברים שיש מקום לדון, ואנחנו דנים בהם בבית המדרש, מדע תורתך, שיושבים שם תלמידי חכמים מהשורה הראשונה ודנים ומתעסקים בכל הדברים האלה בצורה עמוקה ורצינית, אבל לפחות את הנקודות המרכזיות להבין מי נגד מי, על מה אנחנו מדברים, את זה ניסיתי להביא בדקות הקצרות האלה. מקווה שזה יעזור בעזרת השם להוסיף ולהעמיק גם לנו, אבל גם לעוד הרבה אנשים אחרים שיבואו ללמוד, להעמיק, להוסיף ולברר את ההלכה למעשה. אז אנחנו מבינים שהסוגיה הזאת באמת מורכבת. תודה רבה הרב רימון. ומכאן אנחנו נעבור למושב הבא, והמושב הבא עוסק בנושא מהפנט לא פחות, מרתק לא פחות, וזה הדפסת איברים. בואו נסו רגע לחשוב על העולם הזה. אנחנו נמצאים בתוך עולם שאנחנו מכירים תורמי כליה, את עולם תרומות הכליה. יש כל כך הרבה אנשים סובלים שמחכים לתורמים, לפעמים התרומות האלה מאנשים שנפטרו בדרך לא טבעית לא עלינו, לפעמים אנשים אלטרואיסטים שצריכים ממש מוותרים על איבר מן הגוף, אבל פתאום הטכנולוגיה פותחת כאן אפשרות מלאיבה חדשה, אפשרות לקחת את אותם איברים חיוניים לבריאות של אדם, לרפואה של אדם, ובמקום לקבל אותם בתרומה מאדם חי או מאדם שלא עלינו נפטר, פשוט להדפיס אותם במעבדה באמצעות טכנולוגיה של הדפסת רקמות. ועל הנושא הזה אנחנו רוצים לדבר גם בהיבטים ההלכתיים וגם בהיבטים המדעיים,